טוב, הגענו למשחק קשה היום מול רעננה, זו קבוצה ביתית, חזקה, קשה, תמיד היה לנו חיים קשים פה ברעננה. פתחנו את המשחק מצוין, 1-0, היינו צריכים לשים עוד 2-3 שערים, החמצנו, ועלינו ואז עלינו למחצית השנייה. עוד פעם, שמנו 2-0, לא הספקנו להחזיק דקה, ורעננה צמצמו את המשחק ל-2-1, אבל הצלחנו להחזיק, וסך הכל אני די ממשיך, אנחנו ממשיכים בתנופה שלנו, בסדר שלנו, בדרך שלנו, והפנים שלנו כבר לשבוע הבא לנוף הגליל בבית. זה לא קל להחזיק את הקבוצה בתקופה כזאת של 14-15 משחקים עם ניצחונות, אבל החבר'ה עושים את זה בצורה טובה, ויאללה, שבוע הבא. הירוק עולה, הירוק עולה, הירוק עולה.